טוב, אז שלום לכולם, אני אליה בוננו, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים קליסטניקס, בחסות ERT, הפודקאסט היחיד בישראל לתחום הקליסטניקס, שהוקם במטרה להנגיש ידע פרקטי בעברית ולעזור לכמה שיותר אנשים להתקדם בתחום בישראל. היום אנחנו מארחים את צור שמיר, אתלט ותיק פה ומארגן מפגשים גם בארץ. אז מה קורה, צורי? מעניינים, מה איתך אח שלי? מעולה. טוב, אז נתחיל פרטים יבשים כמו בכל פודקאסט. תגיד לי גובה, משקל, גיל ועיר מגורים. 1.60 מטר, משקל 61, 60, 62, זה נע כזה, תלוי בתקופה. עיר מגורים נתניה, וגיל עוד חודש 23. סבבה, בגיל שלי, כמעט. אז טוב, אז ספר בעצם מי אתה, מה אתה עושה בחיים. אני צורי שמיר, צורי זה אותו דבר. כרגע אני סטודנט לחינוך גופני בווינגייט, ואני עושה סטריט בגדול, למי שאני. אוקיי. זה מתאפיין עם חיי. אז מתי התחלת להתאמן? אני יכול להגיד לך תאריך של המפגש הראשון שלי, שזה מבחינתי היום שהתחלתי. איזה כיף, כל החבר'ה האלה, כל החבר'ה עם התאריך המדויק, איזה כיף לכם, נו דבר. 27 למרץ 2013, זה המפגש הראשון שלי. וואו, וואו, 2013, זה שנתיים לפני שאני התחלתי. כן, כאילו לא באמת התחלתי לגמרי שם, אבל שם באמת נחשפתי והבנתי מה זה. איזה מפגש זה היה? בפארק הירקון, באיזשהו מתקנים נידחים שצריך ללכת אליהם איזה 40 דקות למשהו מבוך. אשכרה. משהו נוראי. אז איך הגעת? זה כאילו הפעם היה הפארק הכי טוב בארץ. איך הגעת לזה בעצם? הייתי ילד די שמן, וחיפשתי, אתה יודע, איך אני מוריד את המשקל העודף הזה, והתחלתי בחדר כושר לזה שבועיים, שלושה שבועות, וזה נורא שיימם אותי ברמה של, זה גם הוריד לי את המצב רוח ביום יום. וחיפשתי דרך אחרת, בהתחלה ניסיתי אמנות לחימה, ניסיתי סתם לעשות ריצות, חיפשתי משהו שימשוך אותי, ואז חבר פשוט אמר לי, בואו הולכים להתאמן ביחד בתל אביב. לא באמת ידעתי מה רוצה ממני, הייתי כולי בן 14, הלכתי, נחשפתי, אני חושב שזה היה מפגש פורים, אם אני זוכר נכון, ונחשפתי כאילו, לא היה המון אנשים, זה היה אני חושב אולי 40, אבל נחשפתי כאילו להמון אנשים שהרצתי באותה תקופה, ו... זה היה באמת כיף לי לראות אותם כמישהו שרק התחיל, ונתן לי המון המון דרייב, וכאילו בגדול שם התחלתי ושם הבנתי שאני הולך לעשות את זה לא משנה מה. רגע, מי זה החבר הזה? מישהו שהוא לא כל כך מוכר, כאילו היה עושה יותר מונה בסיס, וחזר למכון איפשהו אחרי כמה חודשים. אז הוא שלק אותך ונעלם. משהו כזה, כן, משהו כזה. קטלני. וואי, אז איזה כיף לראות שאתה נחשפת לזה ממפגשים, ואז כמה שנים לאחר מכן, פשוט אתה ארגנת את המפגשים. כל מיני. משהו כזה. טוב, אז איך התחלת בעצם, כאילו, להתאמן לפי מה? כאילו, מה עשית בהתחלה באימונים שלך? בגדול, לא באמת ידעתי מה אני עושה, ולא ידעתי מה זה אלמנטי, ולא ידעתי כלום. פשוט באתי והייתי מנסה עליית כוח. זה כל מה שידעתי... זה מה שהכרתי, וזה כאילו חצי שנה עכשיו הייתי תקוע על התרגיל הזה, כי באמת אף אחד לא הדריך אותי ואף אחד לא הסביר לי איך, רגע, אז אם היית ילד שמן, אז גם בטח היה לך קשה גם לעשות מתח ומקבילים ושקירות תקופה? מאוד מאוד קשה, כאילו כשהתחלתי באימון הראשון לא עליתי עלייה אחת של מתח. וואו, אז התחלת ממש. הקלה יותר. כן. התחלתי באמת מאפס, ו... כאילו, אימונים שלא באמת היו אימונים מסודרים, כאילו הייתי נשאר בהפסקות וקצת אחרי בית ספר נסות קצת פה עליות כוח, שם עליות כוח, עושה קצת מקבילים, לא באמת ידעתי מה אני עושה ולא באמת היה מסודר. לא יודע אם אתה זוכר, אבל פעם הייתה קבוצה בפייסבוק של קליסטניקס, עוד הייתה די פעילה, וכתבתי בה, כאילו, אמרתי, שאלתי, וואלה, אם יש אנשים שמתאמנים בעיר שלי, חיפשתי, אתה יודע, מתי שזה גם משעמם לבד, זה כבר נהיה קשה. במיוחד שלא התקדמתי ולא באמת ידעתי מה אני עושה, ואיך שיצא שנחשפתי לכמה אתלטים שאתה גם מכיר. כן. וככה באמת התחלתי יותר להתפתח בתחום, גם כאתלט וגם כבן אדם. אז שהתחלת להתאמן איתם, מה עשיתם כאילו? איך אתה... כאילו, באתי מרמה מאוד בסיסית, שאני עושה פרונט של שתי שניות, שלוש שניות, איזה בק טיפה עקום,
הייתי קורא לזה פלנץ', אבל זה היה פלנץ' עם מרפקים 90 מעלות, ולא באמת ידעתי מה זה פלנץ' אמיתי אז, וכאילו הגעתי וראיתי בן אדם עושה מולי אימפוסיבול, לפול פלנץ' עם איזה כמה פושאפים, משהו שאז לא היה נראה הגיוני לאף בן אדם בארץ. כן. וכאילו זה, אתה יודע, אני פותח את העיניים ואומר, זה אני רוצה, אני את זה עושה. ובאתי לו, כאילו, אתה יודע, דיברתי עם הבן אדם, ושאלתי אותו, הסביר לי קצת איך הוא יתאמן לזה. גם, זה לא איזה מאמן, אז לא היה מאמן קליסטניקס כמו שיש היום. כן. זה חבר שבא ורוצה לעזור לך. Mm-hmm. כמו ש... חלק מהקהילה, זה גם תמיד היה. כן. ונטו מאנשים שיש להם קצת יותר ניסי, טיפה יותר ניסיון ממני, רמה שהייתה קצת יותר גבוהה ממה שאני הייתי, mm-hmm. אז כן היה להם בערך איך לתקן את הטעויות שלי, בערך. לא, כן. שוב, זה לא היה הכי מדויק, כי גם הם, אבל בדיעבד אם עכשיו תחזיר אותי אחורה היום, אני אדע מה לעשות, ובכמות זמן שלקח לי, לא יודע, חצי שנה ללמוד עליות כוח, אני אלמד בחודש. Mm-hmm. כי עכשיו הידע הוא לא אותו ידע. אוקיי. Okay. אבל עדיין אין מכונת זמן. אז אחרי כמה זמן בערך התחלת לתרגל את האלמנטים? כאילו, אתה זוכר? כי אמרת, התחלת מאפס מתח. מתי התחלת, כאילו? אני חושב שאחרי משהו כמו שנה וחצי, באמת נכנסתי לאימוני אלמנטים סדירים ונורמליים, עם סטים מסודרים לכל תרגיל וזה, ואני חושב שמהרגע שהתחלתי את זה, לקח לי חצי שנה להחזיק פול. וואו. וכאילו ביום שהחזקתי פול, אז אחרי האימון, פתאום הבנתי כמה גם הכוח של הראש והמחשבה חשוב. כי הייתי פשוט בא ומנסה. לא הייתי לא מדבר לעצמי לפני, ולא אומר לעצמי כלום, לא לפני האימון, לא בתוך האימון. וכשבאתי, ואחד הניסיונות הממש ראשונים שהחזקתי, אמרתי לעצמי לפני בראש, אני עושה את זה. כאילו, וואלה, עברה חצי שנה, אני מרגיש שאני מסוגל פיזית לעשות את התרגיל. ואחרי האימון הזה, שבאמת הצלחתי, אני חושב את זה 7 שניות, וזה היה מאוד מאוד עקום, מאוד, עדיין יש לי את הסרטון הזה, היה כזה... מה שקרה, איזה יופי. זה, כן, אבל זה עדיין מאוד החזיק אותי, כי זה עדיין היה פול מבחינתי, מאוד לא ישר, אבל עדיין היה פול. Mm-hmm. שם באמת הבנתי כמה האימון המחשבתי חשוב בדיוק כמו האימון הפיזי. כי עד אז הייתי מאמן נטו את הגוף שלי, לא את הראש שלי ולא את המחשבה, ולא יותר כשאני מסתכל על דברים. Mm-hmm. ואחרי שהבנתי שיש לזה חלק עיקרי באימונים שלי, אבל באמת ישבתי עם עצמי בבית, הבנתי איך אני משפר את ה... איך שאני מסתכל על הדברים, ואיך שאני מקבל את הדברים. רגע, ברכה לי המילה. כאילו את ה... נקרא לזה קשיחות פיזית, אני לא יודע, אין לי את המילה המדויקת להסביר את זה. אוקיי. את הקשיחות המנטלית, סליחה, לא קשיחות פיזית. כן. שכאילו, גם אם אני לא מצליח משהו, אז זה בסדר, זה כאילו להבין איפה הטעויות שלי במה שלא הצלחתי, ולנסות ליישם את זה בניסיון הבא, בניסיון של אחר מכן ולאחר מכן, וכאילו מתישהו זה יקרה, ופעם פשוט הייתי עושה ומתייאש, כי לא ידעתי שוב כמה זה חשוב, ואחרי זה, אז גם לא הייתי מצליח פול, גם אם אימון קודם כן הצלחתי. אז הבנתי שיש אימונים גם כאלה, וזה בסדר, וזה בונה אותי, וזה מה שמחזק אותי, ובדיעבד גם היה לי איזה פול כמה שניות טובות, ואיזו תקופה ארוכה, ועוד הייתי מתאמן עליו, אז הגיע הצבא, אבל אני מאמין שגם יש על זה. כן, אז הגיע הצבא, ובעצם במה שירתת? איזה תפקיד? הייתי לוחם, מפקד לוחם בתותחנים. הצלחתי לשלב אימונים. אוקיי. אבל כאילו להגיד לך שהצלחתי לשמור על הרמה שהייתה לי אפילו לא קרוב. אני חושב שאז הייתי מהאתלטים הטובים בארץ, אז הרמה הייתה הרבה יותר נמוכה. ושהשתחררתי, קיבלתי סוג של כאפה כזאת, כי לא הצלחתי יותר מדי לעקוב, לצערי. זה קשה שאני 24-7 הייתי בתוך הצבא, שבקושי יש זמן, לצערי לא הצלחתי יותר מדי לעקוב. וכשמאמת השתחררתי, קיבלתי כאפה שראיתי מה קרה בכמעט 3 שנים, ולאיזה רמה האתלטים הגיעו. אני בול ככה, התגעשתי באותה תקופה. כן, היינו באותה תקופה, ואני כאילו, ואנשים שזכרתי, שוואלה, אני הסברתי להם איזשהו תרגיל פשוט, היום אני ניגש אליהם ומבקש מהם עזרה, שזה אין בזה דבר רע, כן, אני חושב שזה יפך, גלגל מסתובב בסופו של דבר. נכון. אבל זה כאילו, לקח לי זמן להבין שאני לא מה שהייתי, וצריך שנייה לחזור גם לכושר איפשהו. נכון.
כן שמרתי על אלמנטים בסיסיים, וכן עשיתי פול ופרונטים וכאלה, אבל זה היה כזה אימון בשבוע. כן. גם הוא מאוד קצר, ונטו כדי לשמר את מה שיש, ולא לאבד יותר מדי. אבל... גם אתה מרגיש כאילו הצבא, כאילו הצבא שלק אותך מהמציאות, לקח אותך לשנתיים ושמונה, ואז אתה פשוט פלט אותך לעולם כזה, נכון? משהו כזה, עוד שמה, הוצאתי מהצבא המון דברים טובים. כן, לא, אבל נגיד מהבחינה של האימונים ושל הקהילה בארץ, ככה אני מרגיש, כאילו לקח אותי, הזיק אותי בתוך קופסה, ואז שלק אותי החוצה אחרי שנתיים ושמונה. כן, משהו כזה. הייתי, לפני שהתגייסתי, הייתי... נקרא לזה מוכר בקהילה, ובאמת ידעו מי אני, וידעו שאני זה שמארגן מפגשים, כן, כן. וכשהשתחררתי כאילו, וואלה, באתי לאיזה אימון בתל אביב. עכשיו, אתה יודע, לא ציפיתי שעשיתי סלפי, אני לא איזה מגה סלב עכשיו, אבל אף אחד לא ידע מי אני, באמת, אולי ירין, כהן, ועוד איזה שניים, שלושה בודדים, ש... נכון. אחד מהם אפילו באמת לא זיהיתי, כנראה שהוא הכיר אותי מפעם, אבל אף אחד לא הכיר, וזה היה לי מוזר באיזשהו מקום, אמרתי כאילו, וואלה, אני נמצא בתוך הקהילה הזאת כבר כמעט 8-9 שנים, ואני אוהב להיות בתוך הקהילה הזאת, ואני לא רוצה שיכירו אותי, אלא אני רוצה להכיר אחרים, כי זה באמת, כנתי סוג של משפחה שנייה. כן. פתאום הגעתי כזה, אתה יודע, למקום שאני... אתה מרגיש אאוטסיידר. מרגיש, בדיוק, אני כזה... כן. בדיוק, ולקח לי זמן לעכל את זה, ולהבין את זה, וזה עדיין קורה כאילו. כן, הקהילה מתגלגלת. נכון, נכון. פעם הייתי מאוד... נגד הרעיון במרכאות שהיא מתגלגלת, אבל היום הבנתי שזה חלק. כן, אנחנו חווים את זה על בשרנו, כי כנראה בכל תחום ספורט זה ככה שיש את החבר'ה כאילו הוותיקים הטובים, ואז הם כאילו איפשהו בטופ, ואז פשוט כאילו הם מתפנים לחבר'ה צעירים כאילו חדשים יותר, ואז הגלגל הזה מסתובב, אבל שזה קורה לנו ושאנחנו לא מכירים את העניין הזה, אז אנחנו קצת בשוק כאילו כזה. וזה דבר טבעי, כי זה בטוח קורה בכל תחום ספורט, או אפילו לא תחום ספורט, בכל כאילו קטע כזה. בכל דבר בחיים. כן. כן, אז בעצם, אז השתחררת מהצבא, והתחלת לחזור קצת לאימונים, אבל זה קצת, זה נכון, זה מרגיש גם קצת שונה, כי כילד יש לנו, כל הזמן הפנוי שלנו היה מושקע לאימונים, ועכשיו, המצב הוא טיפה שונה, ובגלל זה גם, כאילו יש לנו גם יותר אחריות על הראש, יש לנו גם פחות זמן פנוי, וזה ללא ספק משפיע על האימונים. אז אתה כרגע במצב של, אתה לומד, אתה גם עובד, נכון? עובד כזה... לסירוגין. קצת פחות, לסירוגין כזה. אוקיי, ו... קצת קשה עם הלימודים, אבל לימונים אני כן מצליח לשלב עם הלימודים, כי לשמחתי, יש לי גם במסגרת הלימודים אימונים, אוקיי, נכון, אז זה יצא לך טוב, כן. זהו, אז זה יצא לי כזה טוב. ו... כאילו, דבר אני איתך. אני כרגע פעם חוקותי לך את השני. כן, אז איך זה בעצם מסתדר לך, כאילו איך אתה מצליח בעצם לשלב את האימונים? אתה מספיק כאילו לעשות את הכמות אימונים שאתה רוצה בשבוע? כאילו כרגע שאתה לומד? שמע, יש תקופות של יותר ויש תקופות של פחות. קרה לי תקופות של שתי אימונים בשבוע, שלוש אימונים בשבוע. אבל אני כן מנסה גם, אתה יודע, לדחוף פה איזה חצי שעה אימון, שם איזה חצי שעה, מה שאני באמת מצליח. להגיד לך שאני מתאמן כמו שהתאמנתי לפני הלימודים, לא. כאילו לפני שהתחלתי ללמוד, הייתי מתאמן בין 4-5 פעמים בשבוע. 3-4 אימוני כוח, פה אימון גמישות, אתה יודע, אימוני מתיחות, הייתי מתאמן כמעט כל השבוע, זה היה רוב החיים שלי, רק לעבודה. ועכשיו זה כאילו, זה עדיין חלק עיקרי בחיים שלי, אבל יש גם לימודים ויש, אתה יודע, עבודה שעוד מעט אני אצטרך להתחיל וחיים לנהל, אז כן, כאילו קשה יותר להכניס אימונים, אבל דבר דבר זה כבר, גם אם אני לא רוצה את זה, זה קורה, זה כבר שגרה שאני לא יכול בלעדיה. זה כזה, אם אני לא מתאמן ביום שהייתי אמור, אז מציק לי משהו. נכון. זה כזה, קשה ללכת לי שזה מציק, אני לא מצליח, אני כזה, קרה לי שהתאמנתי גם באחד בלילה. כן, זה כמו לא לאכול, אתה רעב. אתה יותר, הגוף צריך איזה עמידת ידיים, איזה משהו, צריך איזה... כן. טוב, אז בעצם, תרגיל מאוד טוב שאתה שולט בו זה עמידת ידיים, נכון? אתה עובד עליו הרבה באימונים שלך, נכון? כאילו כדי לשפר אותו, כל מיני וריאציות. אתה יודע,
חצי שנה, 8 חודש האחרונים, שמתי דגש בעיקר על עמידות ידיים, כן. כן, אבל תמיד אני זוכר אותך, תמיד אני זוכר אותך כזה. כן, זה תמיד כזה היה מועדף עליי. נכון. אבל עכשיו לקחתי את זה כזה קצת לשלב יותר רציני, ממש קומבואים ארוכים, ויש הרבה הרבה דברים. אז אתה זוכר כמה זמן לקח לך להשיג החזקה טובה של עמידת ידיים? בהתחלה שהתחלת? שמע, לקח לי כמה חודשים טובים, לא כי לא הייתי הצלחתי פיזית, אני לא חושב שהתרגיל הזה הוא יותר מפחיד מאשר הוא קשה, שהוא בגובה. לפחות לבן אדם שלי יש פחד גבהים. אז אני מבחינתי כל אימון בא ומתגבר על פחד מסוים. זה מעולה. ובהתחלה, אתה יודע, כשאתה בא לזה ואתה לא מכיר את זה, זה היה לי ממש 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 מפחיד. ואתה יודע, ניסיתי בהדרגה, ואני כאילו ממש, סליחה איך אני עשיתי את זה, לקחתי דף, ציירתי עליו טבלה, רשמתי בקצה אחד של הטבלה איפה אני נמצא היום, ובקצה השני של הטבלה לאיפה אני רוצה להגיע. ואז כל יום ישבתי וחשבתי מה אני צריך לעשות באימון הבא או באימון הנוכחי, כדי להתקדם בגרף שאני בונה לעצמי. השכרה. בין אם זה עמידות ידיים בגבהים יותר, אתה יודע, לעלות את הגובה בהדרגה, ובין אם זה סתם לנסות ליפול רגע ולראות מה אני מרגיש, וזה לקח, אני חושב, זה 3-4 חודשים טובים, עד שבאמת הצלחתי להגיע למצב שאני עולה ולא נופל אחרי שנייה, אלא עולה ובאמת... אתה מדבר על עמידת ידיים על מקבילים כאילו או על רצפה מה? על מקבילים. על מקבילים גבוהים. על מקבילים גבוהים, כן, משהו כזה. אתה זוכר כמה על רצפה? למתח, על רצפה לקח לי משהו כמו 3 שבועות, חודש, משהו כזה. שפשוט עשית יותר, עד שבאמת... ניסיונות. כן, הרבה ניסיונות, עד שבאמת מבינים מה צריך לעשות עם האצבעות ועם הטיפה כדי להתאזן. ועל מתח לקח לי משהו כמו 0.5 שנה. כן, זה סטרגל יומיומי. תהליך. כן, זה תהליך, אבל אני שמח שעשיתי אותו, כי עכשיו אני, זה כבר מבחינתי טבעי. זה לגמרי הרגשה כיפית. וואו, כן, לעשות על מתח. אז בעצם, כאילו, זה מעולה שגם אמרת שיש לך פחד גבהים, כי זה, אני בטוח גם שזה יעזור להרבה, כי לעשות עמידת ידיים על מקומות גבוהים, כמו מקבילים גבוהים, או מתח גבוה, או אפילו סתם מקום שיש עליו מדרגה גבוהה שהוא לא מקבילים, זה כאילו, זה לוקח קצת אומץ, וכאילו אני זוכר גם מעצמי, בתור התחלה, היה לי גם את הפחד הזה. אז מה אתה אומר שעזר לך להתגבר על הפחד הזה, של לעשות עמידת ידיים במקום גבוהים? העיקרי זה לבוא לזה בהדרגה, זה כאילו להתחיל ממשהו נמוך ולעלות את הגובה בהדרגה. אוקיי. וכאילו השני זה פשוט להבין שוואלה בסופו של דבר המילה פחד, זה 3 אותיות קטנות, ואני אישית במחשבה שלי, אם לא נתתי לעודף משקל לעצור אותי מלעשות פלנצ'ים ולהתחרות ולא יודע מה, אז אני לא אתן לאיזה מילה קטנה לעצור אותי מלעשות משהו שאני באמת רוצה. כי כשאתה מפחד ממשהו ואתה מנסה אותו, אז לי לפחות זה נותן יותר דרייב להשיג את הדבר הזה. כאילו כשאני לא מצליח משהו, אני רק רוצה אותו יותר. כי אני... יש דברים שאתה יודע שהם באמת לא אפשריים, ואני מנסה אותם סתם בשביל לנסות, אני לא עכשיו אתעקע עליהם שעתיים, אבל שזה משהו שהמידת ידיים מבחינתי הייתה תרגיל שהוא כזה המועדף עליי, אהוב עליי, ואמרתי בוא נע, אני לא מצליח מידת ידיים על מתח, איך זה, זה לא הסתדר לי בראש, כאילו משהו לא עבד לי, וזה פשוט להילחם בפחד הזה יום יום, וזה יישמע קצת זה, אבל לעשות אימון למוח, לשבת ולהבין שזה מילה קטנה, ושאפשר להתמודד עם זה, ולבוא לזה בהדרגה, בדיוק כמו שבאים לגובה בהדרגה, אז באים גם לפחד בהדרגה. ומתי שהוא, לא רוצה להגיד שהוא נעלם, כי הוא יכול להיעלם, אבל הוא נחלש, ומתי שהוא זה כבר הופך למין משהו טבעי. כן, הוא קיים, אבל אנחנו פשוט יודעים איך להתמודד איתו. זהו, אנחנו יודעים להתמודד איתו, כאילו, יש פעמים שאני מאבד שליטה במתח, ואני נופל, ואני לא מאבד את עצמי, כי אני יודע שגם אם אני אפול עכשיו ואתרסק, אז אני אפול בסדר. אז הגובה, כאילו הגובה זה כבר לא הפקטור. וברגע שאנשים שמפחדים מהגובה, הבינו שבאמת הוא לא צריך למנוע מהם לעשות את זה, אז זה פשוט, זה נטו בראש לדעתי, זה הכל נטו בראש. אתה זוכר את הפעם הראשונה שניסית עמידת ידיים על מתח גבוה? אני לא יודע, אתה זוכר את 3 המתחים שיש בספורטאיק בנתניה?
כן, יש כזה גבוה, בינוני ונמוך. התחלת מהנמוך כאילו. אז ממש התחלתי מהנמוך, ובאחד הפעמים הראשונות קיבלתי מכה ממש ממש חזקה ברגל. בגלל מהסיבוב העמודים. כזה, בדיוק, בגלל העמודים בצד. זהו, זה מתח לא טוב לעשות על העמודים. זהו, ואז הבנתי שאני פשוט צריך ללכת, כן. ללכת ארדקור על הכי גבוה, ולעלות. וכאילו בהתחלה פשוט באתי, בתור התחלה נעמדתי על המתח וקפצתי. נטו כדי להבין מה הגובה, איך אני יוצא מזה, יפה, התחושה באוויר. למדת איך ליפול. בדיוק, לימדתי את עצמי איך ליפול מהמצב, ניסיתי כזה לראות איך אני ניגש לזה בתנופה מעלייה, בתנופה בעליית כוח, ברק מכוח, ניסיתי להבין מה הדרך שנוחה לי, אחרי שבאמת הבנתי מה נוח לי, פשוט עפתי את זה וחרשתי וחרשתי וחרשתי, עד שזה נהיה לי טבעי. עכשיו, כשהגעתי למצב שאני מסתכל על המתח עם העיניים, אני יכול להזיז את העיניים ימינה ושמאלה, והיום עוברים לי ילדים מתחת למתח ומדברים, כאילו נעמדים מתחתיי ומדברים איתי. ואתה מדבר איתם תוך כדי. המון דברים. לפעמים כן, תלוי ברמת, תלוי בשלב באימון. אני משתדל גם שלא, כי זה מבזבז לי הרבה הרבה אוויר וזה קשה. אבל כן, בפעמים הראשונות כאילו זה היה ממש מפחיד עם איזה ילד עובר לי, אתה יודע, זה יכולה חלילה לתת לו איזה מכה או... כן. יותר גרוע. יפה. אז לפי, כיום, כשאתה מתאמן, קודם כל, כמה פעמים יוצא לך להתאמן בשבוע בימים האלו? פחות או יותר באזור 3 פעמים. 3 פעמים? או אפילו 4. כן, משתדל. בכל אימון כמה זמן? בין שעה וחצי לשעתיים כזה. יש כאלה שהם קצת פחות, שהם באזור שעה. אוקיי. איך אתה מחלק את האימונים שלך? כאילו, איך, מה? כאילו, אני אגיד, זה תלוי, יש אימון אחד שהוא כזה, בגדול פשוט נטו לבוא ולעשות מה שבא לי, זה האימון של יום שבת, זה כזה אימון קדוש מבחינת הקבוצה בנתניה, זה משהו ידוע. אתם מתאמנים קבוע ביום שבת? כן, זה כזה קבוע, יש וייבים טובים, טובים יותר ביום שבת, יש אווירה טובה יותר, כולם באים ביום שבת, זה כזה... נכון, גם תמיד ביום שבת יש אימון שלישי. כאילו גם אם יש חורף, כן, תמיד גם שבת יש שמש. אז שם זה אימון שאני בא נטו פרי סטייל, ולא עושה סטים לשום דבר, ונטו בא ועושה מה שעולה לי לראש. ויש שתי אימונים אחרים, או אימון אחד תלוי בה, או שלושה, שאני באמת עושה קומבואים של אלמנטים שאני רוצה, כמו נגיד עכשיו אני עובד על מעבר בין בננרה לאולובק לבננרה. מין סיבוב כזה מלא עם האגן. כן, וואו. נגיד, רגע, לבננרה אני בצד השני? בדיוק. וואו, אימא לזה, מפחיד. אני ממש עושה סטים של הדבר הזה, זה קורה את הצורה, אבל אני עושה סטים כאילו כמה דקות של זה, ואז עובר למטרה, כאילו אני ממש ממוקד כל פעם על איזה 2-3 מטרות קטנות, ואני רץ איתם בסטים או בסיונות מסוימים. זה באימונים הרגילים, לא היום שבת. באימונים היותר מחושבים, נקרא לזה. כן, הבנתי, אז אתה פשוט... באימונים מחושבים, אתה יש לך כמה מטרות, ואתה פשוט מתמקד בהם, כאילו כזה... מתמקד בהם, יש פעמים שאני גם בא ומחיל את האימון הזה עם איזה 15-20 דקות של סתם פרי סטייל ועושה מה שבא לי. כן. גם קורה. אבל זה כזה, בדרך כלל זה יותר מחושב, עם יותר סטים ו... הבנתי. אוקיי, יפה, יפה. אז יוצא לך בערך 3-4 אימונים בשבוע, וגם ימי מנוחה. כאילו, איך אתה גם מחלק את הימי מנוחה, נגיד, אתה עושה אימון מנוחה, אימון מנוחה, או שיוצא לך שיש לך גם יומיים אימון ברצף? פעם הייתי כזה נעול על שני רביעי שבת, זה ברזל. אבל עכשיו זה כזה די נע, אתה יודע, פעם הוא לא יכול, אז אתה דוחה אימון לפה, פעם אני מתאמן, אני אומר, טוב, אני אתאמן איתו מחר, אני אעשה עם איזה חצי שעה בקטנה בבית, לא רוצה, ומחר אני... הבנתי. אני כזה מנסה להתאים את עצמי ולגוון זה, אבל רוב הפעמים אני גם מתאמן לבד. גם כי אני, כאילו, האימונים המחושבים יותר הם לבד, כי ככה אני באמת מגיע ממוקד יותר לאימון, ולא, אין לי שום מסכות דעת מהצד, שום דבר שמפריע לי, אני בא עושה מה שאני רוצה, מתאמן על זה, קורא לעצמי את הגוף, והולך. יפה, אהבתי. אז בעצם אתה אומר, יש פה הבדל בין אימון לבד ואימון עם חבר'ה. אז מה אתה אישית יותר מעדיף? אני חושב שזה תלוי בתקופה שאני נמצא בה. וזה תלוי גם אם אני אתלט שמתחרה או לא, כי זה קריטי, לדעתי. אבל אני חושב שאימונים עם חברים נותן המון המון מוטיבציה, וגם המון דרך להשתפר, כי מישהו רואה אותך ואומר לך, אתה ישר, אתה עקום, אתה כן טוב, אתה לא טוב.
וכשזה אימון לבד, אז אתה כן בממוקד, וזה כן סבבה, אבל לפעמים גם קצת יותר מייאש. אוקיי, והבנתי, ורוב האימונים שלך היום הם אימונים לבד. ברובם, כזה, חלק ככה זה חלק ככה, זה יוצא שיכול להיות שבוע שיש רק אימונים לבד, שבוע שיש אימונים עם חברים. הבנתי. משתנה בין לבין. אוקיי, סבבה. אז מה המטרה שלך כרגע? לכאילו, מה, לאן אתה שואף להגיע? מבחינת איזה אלמנטים אני עכשיו עובד ומה... כן, בוא נגיד למה המטרה הסופית שלך כזה בערך, גם אם אין לך, אז כאילו לאן אתה, לאן אתה רוצה להגיע, שואף להגיע. שמע, מבחינת אוקיי, הרמת אז בוא נעשה ככה. כן, בוא נדבר על המטרות הגדולות, עליהם. ואז את המטרות של הכיום יום כרגע שיש לך אותם כרגע. אוקיי, קודם הגדולה. מטרות גדולות זה פשוט להגיע לאיזושהי רמה מסוימת, אני לא בכך, פעם זה היה להגיע לטופ עולמי כזה ש... יראו אותי באינסטגרם ויגידו, אוקיי, הוא ברמה עולמית. והיום זה קצת פחות מעניין אותי, זה אני מתאמן יותר בשביל עצמי, כי אני נהנה מזה וכי אני אוהב את זה, והמטרה שלי פשוט הוא להתאמן לעשות דברים בצורה הכי נקייה שאפשר והכי טובה שאפשר. זה מה שאני מאוד מאמין בו, שאני חושב שאם זה משהו שאתה לא עושה אותו כמו שצריך עד הסוף, אז אתה לא עושה אותו בכלל. בלי קשר לאימונים, זה גישה שלי גם לחיים. אז אני מאמין שאני מנסה כבר, אם אני עושה את פלנץ', אז אני אעשה אותו נקי, ואם אני אעשה את הפושאפ, אז אני אעשה אותו באמת כמו שצריך, ואני ארד עד הסוף. אני לא תמיד מצליח את כל הדברים, אבל זאת השאיפה, ולשם אני מתקדם. והמטרות הקצת יותר קטנות, זה אחד מה שאמרתי לך, זה שהמעבר בין בננרה לאולובק לבננרה. והשני וגם קצת עיקרי יותר, שאני עובד עליו ביותר אינטנסיביות, זה דיפ בסופינציה על מתח. וואו, כאילו רוורס מסלאפ. זה, בדיוק, זה קצת, אני עדיין לא כל כך מבין איך, אבל אני עובד על זה עם עצמי, וזה יקרה בסוף. כן, זה תרגיל מפחיד. וואו. יש אחד איטלקי שאני באמת כל יום רואה את הסרטון שלו עושה את זה, כל יום. מי, גאג'י? כן, כן, כל יום אני מסתכל על הסרטונים שלו עושה את זה, כי הוא פשוט עושה את זה מטורף. הוא עושה את זה כמו מים, אחי. כאילו זה... פושאפ רגיל, בצפה בעמידת ידיים, זה הרמת קושי. נכון, גם יש לו אימון מטורף, יש לו איזון מטורף, שזה מפחיד, הוא כאילו לא נופל. אז זה כרגע העיקריות, וכזה אני מתחיל לעבוד גם על עמידת יד קצת, כי צריך. זה כזה פעם בשבוע, כמה דקות פה, כמה ימים, כזה איפה שיש לי חשק ואפשר, אפילו לא רק באימון, סתם ניסיונות בבית, וזה כרגע הדברים העיקריים שאני... אתה יודע, אבל אני כן עושה פלנצ'ים, כן עושה פרונטים, כן עושה את הדברים האלה, אבל זה כרגע הדגשים ששם לעצמי. אז אוקיי, אז בהברכה אתה היית מארגן הרבה מפגשים, כאילו אני זוכר, כי אני גם הגעתי, אז אתה זוכר בערך כמה מפגשים אתה ארגנת, שהיו תחתך? וואי, להגיד לך מספר מדויק, אני באמת לא זוכר. אז בערך. אבל אני יכול להגיד לך כזה... כללי אפשר לחשב את זה בסוף, כי אני זוכר שהיו ארבעה או חמישה מפגשים שארגנתי בנתניה. עוד שניים בחיפה. אוקיי. קטע חרות אחד מפגש. עוד אחד בקריאת ביאליק. וואי, אולי, כאילו הייתי גם חלק מסטריט סמארט, אז היה גם מפגשים בקריאת אונו וב... אז זה יוצא אחלה מספר, אחי, בין 7 ל-12, נראה לי. 7 למשהו כזה, אבל לא, באמת לא יודע מספר מדויק. כן, אוקיי. אבל גם היום אני לוקח חלק, כאילו אני עדיין... כן, בסטריפור. אחת המטרות העיקרות שלי אחרי צבא זה לחזור לזה. כי כזה, כן, אמרת לך, הרגשתי אוטסיידר, הבנתי במקום מסוים שזה גם הדרך שלי לחזור. אז מה בעצם גרם לך להרים את כל המפגשים האלה? כאילו להרים את הכפפה ולהגיד בוא נעבור. תשמע, כשאני הייתי במפגש הראשון שלי, ראיתי מה זה עשה לי, כאילו מבחינת מוטיבציה ומה זה עשה לאימונים שלי גם בתקופה שאחרי המפגש. ואמרתי כאילו וואלה, זה חסר, כי לא היה לי את זה הרבה זמן, זה היה איזה שנתיים, שנה וחצי שלא הייתי במפגש פה. ואתה יודע, התאמנתי עם חבר'ה שהם באמת טובים, ובאמת השתפרתי מה... שנתיים וחצי מהמפגש האחרון שהייתי בו, כאילו היו בפורים שדיברנו בהתחלה, ואמרתי, וואלה, אולי עכשיו אנשים יבואו שהיו שם, יבואו ויראו אותי ויסעו אותי, ויכול להיות מגניב, כאילו זה, בואו ננסה. אז פתחתי קבוצה בפייסבוק, כאילו בשיא האירוע בפייסבוק, בשיא הנונשלנט,
כתבתי תאריך, כתבתי שעה, ופשוט התחלתי לפרסם את זה בכל מיני קבוצות קליסטניקס שהיו פעילות אז. בפייסבוק? הייתה אחת בפייסבוק, הייתה אחת בוואטסאפ, אחת, שאני הייתי המנהל שלה גם. אז אתה יודע, זה היה כזה נע גם שם, וכל פעם השם של הקבוצה משתנה לפי המפגש הקרוב. כן, זה מחזיר אותי לתקופה. כן, כן, זה היה קצת לפני תקופת הסוויל 1, סוויל 2, סוויל 3. כן, נכון, היה קבוצה אחת. היום יש באמת, היום יש באמת אין ספור, פעם היה אחת גג 2. נכון, נכון. וזהו, אתה יודע, ואז פשוט במפגש ראשון הגיעו איזה 80 אנשים, שזה אז היה המון. אמרתי כאילו, וואלה, מטורף, יש פה משהו. כאילו גם, זה עשה לי משהו טוב בלב, שאנשים באו ואמרו לי, וואלה, ארגנת מפגש טוב. אז אתה יודע, חג אחרי רשעיה, אמרתי, יאללה, בוא ננסה שוב. כאילו, בוא נפיק לקחים מפעם קודמת וננסה שוב. וכל פעם אני מנסה להפיק לקחים מפגשים קודמים, כי תמיד יש מאיפה. זה פשוט נטו, כי הרגשתי שהיה לי חסר, והרגשתי שאם לי זה חסר, אז בטוח שלאתלטים אחרים זה חסר, ויש כאלה שגם בכלל לא מכירים את זה. יש אנשים שהגיעו וזה היה מפגש הראשון שלהם. כן. כאילו, בלוואי, תן לי את התחושה הזאת לחזור למפגש ראשון עכשיו, זה מעלה לי את הביצועים ב-400%. וואו, אני גם זוכר את המפגש הראשון שלי שהיה בנתניה. אתה מבין? זה מטורף, זה כאילו, אתה רואה פתאום המון אנשים עושים את מה שאתה עושה, ויותר טוב, ופחות טוב, ומוחאים כפיים, ואיזה מישהו צועק לך ומתעלף על הרצפה, ומלא... כן, וואי, איזה, אתה מחזיר אותי לווייבים, היא מלא. הרבה אחרון. כן, היה ממש כיף. אז מה המפגש שהכי נהנית בו? אני חושב התחרות באטלים בחיפה. אני חושב שאתה גם, אני חושב שהתחרית שם, אני חושב. כן. זה התחרות, גם התחרות הראשונה שארגנתי לבד, פחות או יותר לבד. אתה ארגנת את התחרות? כן, אני הייתי מהמארגנים, אני לא הייתי היחיד, אני לא זוכר להגיד לך... כן. 100% מי היה איתי, אבל היו איתי אנשים... יובל פורט רק, זהו, זה מה שאני זוכר. זהו, כן. אני לא זוכר בדיוק, כי זה היה לפני איזה 4.5 שנים, משהו כזה. כן, וואי, היה ממש... 4 אולי. ושם גם עשיתי מעשה קצת שטותי, לא עברתי מכונה על החזה כזה, כי זה היה לפני הגיוס. אוקיי. עשיתי כזה פס באמצע החזה, היה נורא מצחיק. אני לא זוכר. וגם פשוט האווירה שהייתה שם, רמה שהייתה... היה מלא אנשים, אחי, אני זוכר שהיה מלא אנשים. אנשים ישבו שם על המספרים. כן. כן. כאילו, אווירה מטורפת, והרמה ביחס למה שהיה אז בארץ הייתה פסיכית. כן. ואתה יודע, כאילו, ממש, פעם ראשונה שבאמת התגהיתי במשהו שאני ארגנתי, שהייתי חלק ממנו. איזה כיף. באמת, חזרתי הביתה, כאילו, בוואלה, נהניתי. כאילו, לא רק ראיתי את הגרון, גם נהניתי בסופו של יום. כן, כן, היה קטלני. אתה זה שהרמת את האלה פעם לצחים וזה? נכון? אני חושב שכן, וואלה, אני חושב שכן. אני גם חושב. אני כאילו לא בטוח כי זה קורה ברוב התחרויות גם לאחרונה וגם אז, אז אני באמת לא... יכול להיות שזה אני, יכול להיות אולי עוד מישהו שעשה את זה איתי. כן, נראה לי זה אתה. וואי, לי היה ממש כיף, אני זוכר, כאילו אני התחלתי והיה לי... אני זוכר הרבה אנשים, אני זוכר עידודים, אני זוכר... היה ממש כיף, וואו, באמת היה אחלה. פעם, כאילו שהיה קהל בתחרות, לא היית שומע רק את הקהל, לא היית שומע את ה... כאילו לא היה צורך במישהו שיעמוד עם מיקרופון. כן, נכון, נכון. לגמרי. טוב, אז נגיע לדבר על הקהילה, כי זה באמת מעניין, אבל אני קופץ נגיד ועכשיו בן אדם רוצה להתחיל להתאמן בתחום. אז איך היית הכי ממליץ לו להתחיל? קודם כל להתחיל באמת מהדברים הבסיסיים והפשוטים יותר. או אתה יודע, להיות מתח, מקבילים, הדברים הבאמת באמת בסיסיים. ואם, אתה יודע, קורה שרוצים אלמנטים, כל בן אדם שמתחיל להתאמן בספורט הזה, ישר רוצה פרונט, ישר רוצה פלנט, ישר רוצה את הדברים האלה. אז אחד, להבין שצריך לבנות את הגוף לדבר הזה, ואי אפשר פשוט לגשת לזה. כי זה דברים שהגוף לא רגיל לעשות אותם. כאילו שאני באתי וניסיתי לעשות פרונט פעם ראשונה כאב לי איזה שבוע אחרי זה בכתפיים ובבטן. כי זה משהו שהגוף שלי לא הכיר ולא ידע, אז להכין את הגוף טוב לאלמנטים, זה אחד ולדעתי הכי חשוב. ושתיים, להיות סבלניים בתהליך. כאילו בסופו של דבר, תהליך זה משהו ארוך וצריך ליהנות ממנו, כי הדרך של התהליך לא פחות חשובה מהמטרה הסופית. ואני חושב שאפילו לומדים יותר בזמן התהליך מאשר, כאילו אני אישית יותר למדתי בתקופה שניסיתי להתאמן על פלנץ' מאשר אחרי שהיה לי פלנץ'.
שתמיד שאתה מנסה ללמוד משהו, אתה לומד גם על עצמך וגם על התרגיל ועל דברים אחרים. אתה, כאילו אני ממש הרגשתי שאני מתחיל ללמוד את הגוף שלי וללמוד לשלוט בו. אז כן, שוב, להבין שאפשר לעשות אלמנטים, אבל כן צריך להיות סבלניים עם הדבר הזה, וצריך להכין את הגוף לדבר הזה. אי אפשר פשוט סתם לבוא ולהתחיל לנסות פלנץ' או להתחיל לנסות פרונט, כי זה סתם יכול לפצוע ולאף אחד הדבר הזה לא טוב. וכן, לא לפחד לקבל עזרה מקצועית שצריך, כי אם אני עכשיו בדיעבד היית מחזיר אותי 9-8 שנים אחורה, והיית אומר לי, שמה, יש מאמן קליסטניקס, כנראה ש-99% שהייתי הולך למאמן קליסטניקס, כי אני באמת אהבתי, באמת רציתי, ואם היה מישהו שאומר לי באמת מה לעשות וכמו שצריך ובצורה מקצועית, אז זה היה מקפיצתי לשמיים. ולפעמים צריך את זה, כי לא תמיד יש את כל הידע הנדרש, ולא תמיד גם לקרוא בגוגל עוזר לנו. זה עוזר, אבל לא בהכל. כן. יפה, מעולה. אז כרגע לגבי הגישה התזונתית שלך ביום-יום, בתקופה הנוכחית, האם יש לך גישה לתזונתית? כאילו, אתה סופר קלוריות, סופר חלבון, אתה עושה משהו? אני כן סופר קלוריות, כן סופר חלבון. להגיד לך שאני שם, אתה יודע, אני כן אוכל דברים שהם כמו פיצות, כמו בורייר כאן, אתה יודע, אני שוקולדים כאלה, אני מרשה לעצמי לאכול את הדברים האלה. גם כי אני במשקל שאני רוצה להיות בו, ואין לי בעיה עם זה, וגם כי אני בסוף של דבר יודע כמה אני אוכל ומה אני מכניס לגוף שלי. אז אני כן בסופו של יום או במאזן קלורי שלילי או במה, אתה יודע, או בדיוק אותו דבר. כמה קלורי? או אם אני עולה זה ממש ממש, גם אם אני עולה זה קצת, אני כאילו לא מכניס יותר, אני בדרך כלל מכניס כזה באזור 1800-2000, קצת פחות וקצת יותר. אשכרה, סבבה. זה משתנה. גם תלוי, אתה יודע, זה, אני שוקל עוד מעט, גם אולי קצת להתחיל מסה, אז אני משער שזה ישתנה דרסטית. אוקיי. עוד שוקלת, מתלבט כזה עוד מה לעשות עם זה. אבל כן, אני כן שם דגש על תזונה, כי אני כן חושב שזה חשוב, כי לפני הצבא לא עשיתי את זה בכלל, הייתי אוכל לא מסודר, לא, אתה יודע, לא אוכל חלבון, לא שם דגש על כלום, פשוט אוכל מתי שבא לי, מה שבא לי, וזה היה משפיע לי על הגוף, כאילו הייתי מסיים, הייתי יכול לקום יום אחרי אימון שבור, וארבעה ימים אחרי זה לא מסוגל להתאמן, ועכשיו כאילו, אחרי הצבא, שבאמת שמתי דגש על תזונה, והרזיתי גם איזה 20 ומשהו קילו, אז הבנתי כמה זה חשוב, תזונה, וכמה זה קריטי לאימונים, וכמה זה משנה את האימון, מאימון סבבה לאימון מטורף. כי באמת הכנתי את הגוף כמו שצריך לדבר הזה. אתה לוקח? כן, חושב שצריך לשים עליהם. אוקיי. אתה לוקח תוספים? לוקח, אתה יודע. אני לא מסיים את השאלה, אתה יודע. כן. אני כבר מבין את החוק. כן. הפכו את חלבון כזה פה ושם. הייתי כזה, קניתי הפקה לפני איזה שנתיים, אבל עכשיו זה כזה פה בקבוק, שם בקבוק. אוקיי. התפתה פה, שם, מה שעולה לי לראש, מה שאני רואה מולי. ואתה יודע, אולי זה מעדן, אבל לא יותר מזה. כאילו מבחינת אולי אם זה כדורים של צוצבי תזונה, זה הדבר שאני לוקח זה קורקום. אוקיי. אם אני באמת מרגיש צורך. אוקיי, אתה מרגיש שזה עוזר לך? יש גם, אני כן מרגיש שזה עוזר באימונים שהם אינטנסיביים מאוד, ונגיד עכשיו התאמנתי אחרי איזה שבוע וחצי שלא התאמנתי, כי באמת לא היה לי זמן, אז נגיד לקחתי קורקום אחרי האימון, ובאמת הרגשתי שאם לא הייתי לוקח, אז הגוף היה מגיב אחר. אני עדיין תפוס מהאימון הזה, אבל בהרבה פחות ממה שהייתי יכול להיות. להגיד שצריך לקחת את זה קבוע, אני לא חושב, כי זה, אתה יודע, מתישהו זה, הגוף מתרגל לזה וזה כבר לא טוב. אבל זה כן יכול לעזור, לא בהכרח לכולם, כי לא כולם יכולים לקבל את זה כמו שאני מקבל את זה. אבל זה, לי זה כן עוזר. ויש מגנזיום, אבל לא, כאילו אני פחות לוקח את זה, רק פעם זה אחד באמת לחודש, חודשיים. אוקיי. וכמה שעות שינה אתה ישן בלילה? משתדל בין 7-8, אתה יודע, לפעמים קורה שגם פחות, אבל האידיאל זה בין 7-8, במיוחד אם זה לפני אימון. כן, היה לך תקופות באימונים שישנת פחות והרגשת הבדל, כאילו, שהשעות שינה משפיעות עליך על האימונים? כאילו, זה ישמע קצת מוזר, אבל כשהייתי ישן פחות, אז מבחינת אלמנטים לא הייתי מצליח כלום, באמת שום, ממש הרמה שלי הייתה יורדת דרסטית, אבל מבחינת ביצועי בסיס, זה היה כאילו קופץ ב-200%. אוקיי. היה לי, ישנתי איזה 4 שעות והיה לי אימון שהבנתי שלא הולך שאני לא הולך להצליח אימון אלמנטים היום, כי הגוף פשוט מתנגד לי מרוב עייפות, אז אני אעשה אימון של בסיס. והכמות חזרות שעשיתי אז, פתאום קפצה באיזה 10 חזרות, והכל הרגיש לי גם יותר קל,
שזה מאוד מוזר. אני עד היום לא מבין איך ולמה, אבל... אוקיי. אבל בדרך כלל אם אני ישן, נגיד, 5-6 שעות, אז אני כן אצליח להתאמן, אבל פחות מזה, זה... אני אעדיף שפשוט לדחות אימון ליום אחרי זה, כי האימון לא יהיה אפקטיבי או לא. לא ייתן לי כלום. אוקיי. ואוקיי, עכשיו גם לגבי פציעות. אתה מתאמן הרבה זמן באמת, ובטח היה לך מלא פציעות מאורך הדרך, או לא יודע. לצערי. כמו לכולנו. אז איזה, תאר לי את הפציעות הכי גדולות שהיו לך, כאילו שהשביטו אותך לאורך תקופה, כאילו איך הם הגיעו, למה הם הגיעו, ומה למדת מהם בעצם? אז כמה כאלה יש לך בעצם? פציעות רציניות. כאילו, רציניות יש שתיים. אוקיי. מה שנקרא קטלו אותי מאימונים, אחת הייתה פריקה חלקית בכתף. שמה עשית? פשוט עשיתי עמידת ידיים בבית, והתאזנתי כזה, ממש דחפתי עם הכתף, לא כל כך כזה, אתה יודע, ממש עשיתי לדחוף את עצמי מהרצפה, משהו לא מוסבר קרה שם, ופשוט הרגשתי איזה מין קליק, והבנתי שמשהו קרה לי בכתף, כאילו ממש ממש כאב לי, הלכתי לרופא, אתה יודע, אז כאילו אמר לי שזה פריקה חלקית, החזירו לי אותה למקום, מאז ברוך השם זה גם לא חזר, אבל איזה חודש וחצי שלא התאמנתי בכלל, בכלל שום דבר, חודש אחרי זה של נטו אימוני בסיס, וחודשיים של לחזור בהדרגה, כאילו לפרונטים ובמה ש... וזה, מקום מסוים זה גם מייאש, כי אתה אומר, אתה יודע איפה היית ואתה רואה איפה אתה עכשיו, אני בטוח גם שאתה מבין אותי, וכאילו זאת העיקרית, באמת רצינית, ועכשיו הייתה אחת שחזרתי ממנה לא מזמן, הייתה באגן, כאילו בגדול השביט אותי מפלנצ'ים, השביט אותי מפרונטים, כל מה שהייתי יכול לעשות באימון זה עמידת ידיים. וגם וריאציות כזה, אתה יודע, אם הייתי משחק טיפה יותר מדי עם הבטן, אז היה כואב לי, כאילו הייתי יכול להיות בצורה מאוד ספציפית בין. איפה זה באגן? מעמידת ידיים. באגן בצד ימין כזה, ממש בלמטה. מאחורה? בדיוק. מאחורה כזה. אוקיי. וזה ממש השביט, כאילו לא יודע להסביר לך, אבל באמת כאב לי כמעט בכל תרגיל. אתה יודע ממה זה קרה? אני די חושד שמאחד הניסיונות שלי בננרה, עשיתי בננרה על המתח, ובאתי ברגליים סגורות מלכתחילה, והרגשתי שם, ממש נלחמתי, והחזקתי איזה 3-4 שניות, וזה היה מלחמה, והרגשתי כאב לא טוב תוך כדי. ואתה יודע, נחתי כמה דקות, המשכתי את האימון, השתדלתי לא לעשות גם בננרות באותו אימון, כי באמת כאב לי, ופשוט אימון אחרי זה לא הצלחתי, לא הבנתי מה קורה לגוף שלי, כאילו הגוף, אני מנסה לעלות לפרונט ואני נופל. וזה היה לפרונט איזה 23-22 שניות, ואני פשוט נופל. וכאילו באמת, כאילו הגוף לא מגיב לתרגילים שאני מנסה לעשות. וממש כאב חד כזה, ואתה יודע, נרגעתי רגע, ניסיתי להבין מה האלמנטים שאני כן יכול עם בכלל, שזה היה בגדול עמידת ידיים וקצת שכיבות צמיחה. אז אתה יודע, זה כן ביאס אותי במקום מסוים, אבל גם הסתכלתי על הצד החיובי של אני כן יכול לעבוד עדיין על משהו, זה לא שאני לא יכול לגמרי להתאמן. אז כן, התאמנתי בעיקר על עמידת ידיים, והוספתי גם אימוני רגליים בתקופה הזאת, גם כדי להוסיף עוד איזה אימון לשבוע, כדי יותר לתחושה מאשר באמת בשביל לאמן רגליים. למרות שזה כן חשוב. אוקיי, אז מה אתה עושה כיום כדי להימנע מלהיפצע? אחד זה ישן טוב, שזה קריטי, ושתיים, והכי הכי קריטי, זה מקשיב לגוף שלי. כאילו, אם אני תפוס, ולא יודע, אני מרגיש שזה יפגע לי את האימון, אז אני עדיף לדחות את האימון ליום אחרי, לכמה שעות אחרי, או אם ממש כואב לי ברמה של אני לא יכול, אז אני לא יעשה. כאילו, יש פעמים שאני בא ברצון מסוים לעשות, לא יודע, איזשהו קומבו עם פלנץ' או עם וריאציה של פלנץ', וזה לא תמיד עובד לי, כי לפעמים שהכתפיים שלי כבר ממש ממש מתעייפות לקראת הסוף. ואני יודע שאם אני עכשיו אעשה את הפלנץ' הזה, אז אני אפגע לעצמי בגוף. אז אני מקשיב לגוף שלי ואני לא מנסה אפילו, כאילו, אני יודע איפה הגבולות שלי. עכשיו, זה לא משהו שהוא גם בא מאוד מהר, כי להכיר את הגוף לוקח קצת זמן. אבל אני כן חושב שזה כן קריטי וכן חשוב להקשיב לגוף ולדעת מתי לעצור ומתי כן אפשר להמשיך ומתי אפשר עוד לשחות עוד חזרה פה, חזרה שם, חזרה כאן, כי זה כן חשוב להגיע למצב שבאמת אי אפשר יותר, אבל גם לדעת מתי באמת אי אפשר יותר, ואם אתה עולה עוד אחד, אתה באמת פוצע את עצמך עכשיו. אוקיי. וגם
כמה שאפשר לשמור על תזונה, כי זה כן, כן משפיע. אוקיי, סבבה. אז מעולה, סיכמנו את הנושא של הפציעות. מה אתה חושב על הקהילה כאן בארץ בתקופה הנוכחית, ולאן אתה רואה אותה מתפתחת בעוד כמה שנים? וואי, שאלה טובה. כן. תראה, אני עכשיו לדעתי כזה, אני לא יודע אם באמת לחלק את הקהילה, כי אני באמת לא מכיר אותה מאלף עד אף. תעשה מה שאתה מרגיש, תגיד מה שאתה מרגיש. אני יכול להגיד לך, מהיכרות שלי עם רוב הקהילה, ואני מגיש את רוב, כי אני באמת לא יכול להכיר את כולם. נכון. אני כן חושב שיש קהילה מגובשת, וזה כן מרגיש עדיין בצורה, זה כן מרגיש איזושהי משפחה בצורה כזאת או אחרת. להגיד לך שאני מרגיש כמו שאני מרגיש לפני שהתגייסתי, ובתקופה של פעם זה לא אותו דבר. ולקח לי גם זמן להבין ולעשות את השינוי הזה, ברור שזה לא אותו דבר. והיום גם האנשים שמתחילים את הספורט הזה הם שונים. אנחנו התחלנו בגילאי 13, 14, 15, 16, ובאנו בגישה, והכרנו משהו שהוא אחד, הכרנו נטו אימונים שהם סטטיים, פרונט, פלנג', הכרנו תבנית מאוד בסיסית. כן. והיום שאנשים מתחילים את זה, יש כל כך הרבה סוגי אימונים, שאם זה דינמי, דינמי כזה, דיאסטטי כזה, וכל אחד והסטייל שלו, דברים שפעם לא היו, כאילו פעם לא הכרתי את זה, פעם הייתי בא ועושה סטרדל. כן. לא ידעתי מה זה 360, לא ידעתי, והיום כאילו כל ילד שמתחיל להתאמן, בין אם הוא בן 12, 11, 8, 5, 12, 15, הוא יכול לבחור אם הוא מתחיל קודם בדינמי, בסטטי, בבסיס, בבלנס, כאילו הוא, אשכרה יש לו אופציה לבחור. וזה הבדל עצום, ואני חושב שזה גם גורם לאטלטים החדשים יותר, נקרא לזה ככה, אלה שבאמת ישקיעו בזה ויהיו רציניים, גם הם יהיו מפותחים יותר. לדעתי יש המון המון ילדי דינמי במרכאות, שפעם ממש לא אהבתי את זה, ולא התחברתי לעניין, והיום אני כאילו מבין שוואלה, נכון, הוא ילד בן 13, הוא קצת, הוא יותר קטן ממני, אבל וואלה, בגיל 13 הוא קם ויש לו מטרה, והוא יודע מה הוא עושה בבוקר, והוא קם והולך להתאמן, שזה מדהים. שאשכרה בגיל 13 יש לו את המודעות לדבר הזה. כן. אני בגיל 13, לא, התחלתי להתאמן בגיל 13, אבל לא היה לי מודעות למה אני עושה ומה קורה, כן. והיום גם יש לו הרבה יותר ידע, אז אני חושב שיותר קל לאטלטים החדשים להתפתח ולהשתפר הרבה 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 יותר מהר. יש המון המון ידע וכלים, בין אם זה בליווי ובין אם זה בספרים אינטרנטיים ובין אם זה סתם טיפים מאטלטים טובים, גם זה פשוט הרבה הרבה יותר נגיש. אז אני גם חושב שזה במקום מסוים, הנגישות הזאת עושה את הקהילה למגובשת יותר, אבל לצערי רק בתוך המדיה החברתית הזאת, כי כשאני מרגיש, לפחות במפגשים האחרונים, שבאמת צריך לבקש מהקהל לעודד מתחרים. וכאילו, אני לא הכרתי את זה פעם, אני כאילו, אתה זוכר את דביר אשכנזי? כן. אני זוכר כאילו אנשים שמעודדים בווייב של דביר אשכנזי. אתה יודע, צורכים ומוחים כפיים, ווואלה, גם אם הבן אדם לא עשה כלום, כאילו וואלה, גם הבן אדם שרק פרונט. נכון. בוא נמחה לו כפיים, הוא עשה פרונט, בוא נמחה לו כפיים. כן. והם כאילו אנשים אומרים, וואלה, הבן אדם חייב לעשות לי מינימום איזה פלנצ'ט אחת, ושאני דרך לחיית כף. כי פרונט זה כבר בסבבה. אז כן, יש דברים שיש... בדיוק, יש פה איזה מנטליות שהשתנתה, אבל יש גם דברים שהם טובים. כאילו, אפשר למצוא בזה גם טוב, בזה שהמנטליות הזאת השתנתה, ושוב, זה שילד בן 13-14 קם עם מטרה, ומתאמן בצורה מסודרת ומשתפר ועושה דברים, וכאילו, חושב שאני, מה שאני שומע ומכיר, הדינמי בארץ הוא ברמה מאוד גבוהה ביחס לרמה העולמית. אני לא מתעסק בזה יותר מדי. אני גם לא, אז אני לא יודע. אני זה, אבל כמה שאני שומע מהאנשי דינמי בארץ, שכאילו זה, אתה יודע, לא מפתיע אותי, כי גם הרמה שלנו בסטטי מאוד גבוהה, ויש פה אטלטים מטורפים. אני מקווה שהאנשים האלה שמתחילים בגיל צעיר, נתקעים במרכאות על סוג, על חלק אחד בספורט, גם יתפתחו לחלק השני. גם אם זה בין מישהו שקיד סטטי שיתפתח לדינמי, ולהפך. אני גם מקווה. וכאילו, שוב, לא לכולם זה מתאים, כן? גם אני, רוב האימונים שלי הם סטטיים. כן. אני כן עושה איזה 360 פה, ופעם אחת הצלחתי לתפוס איזה שרימס, אבל לא משהו שבאמת עבדתי עליו יותר מדי. כאילו, פשוט אני פחות מתחבר אליו, אבל אני מאמין שזה פשוט מתישהו כבר יקרה. אנשים יבינו שהאטלט קומפליט במרכאות זה כאילו יהיה אידיאלי, וכולם ינסו לשאוף לשם, וכולם יתחילו גם בסטטי וגם בדינמי. זה כאילו כבר, זה מתחיל לקרות, ואני חושב שעוד איזה שנתיים, שלוש, כל בנם שיתחיל להתאמן, יתחיל גם בסטטי וגם בדינמי בו זמנית.
הלוואי. איזה תהליך כזה. אני מקווה, אני מקווה שזה יקרה. אוקיי. ואתה רואה את ה... יש לך איזה ויז'ן לאיך הספורט הזה בארץ מתפתח בעוד כמה שנים, או הקהילה, או איך הדבר הזה, כל הדבר הזה? יש משהו שאני כאילו, אני הרבה הרבה שנים רוצה לעשות אותו, וניסיתי בהמון המון דרכים, זה להפוך את הספורט הזה לרשמי בארץ. וניסיתי באמת בהמון דרכים בעבר, עם כל מיני סוכנויות מסוימות ואנשים מסוימים, ואני עדיין מנסה כמה שאני, אתה יודע, מאחורי הקלעים וכמה שאפשר, אבל זה לא, גם כי אני בעיקר עושה את זה לבד, לא בהכרח לבד, אבל כשאני בודק וזה זה לבד, וזה נטו מהסקרנות ולראות איך אני באמת יכול לקדם את זה, אז זה לא תמיד עובד לי, אבל אני כן רואה את זה קורה, כאילו אם לא אני אעשה את זה, אני בטוח שזה יקרה, גם כי יש אנשים שדואגים לספורט הזה בארץ כמוני ואפילו יותר ממני, וגם אני בטוח שמתישהו יגיע הבן אדם שירים את הכפפה וידע גם איך לעשות את זה, בין אם זה יהיה אני ובין אם זה יהיה לא יהיה אני, או מישהו מתיירתי או מישהו מסטריט וורז, או מישהו לא משנה מאיזה ארגון, מתישהו הספורט הזה יהפוך לרשמי במדינה הזאת, אני מקווה, כי וואלה להגיע לא יודע, למצב שאני התייסתי, ברמה, אתה יודע, שהיא סבבה ביחס למה שהיה בארץ, ואני מבחינתי הייתי אתלט, כי הסתכלתי על עצמי כאתלט וכעל ספורטאי בערך מגיל 16, ואתה יודע, באים ואומרים לך, וואלה, אתה עושה תחביב, כאילו זה מה שאתה, אתה עושה תחביב. תשמע, יש הלוואי, תחביב שנקרא קליסטניקס. הלוואי וזה מתישהו יקרה, כי הספורט לא באולימפיאדה, ואני לא יודע איזה אינטרס יש למדינה לעשות את זה. אני מקווה שבעשור, שני עשורים הקרובים, זה יהיה שם. הוא צריך להיכנס קודם כל לאולימפיאדה, והוא יכול להיכנס לאולימפיאדה, כאילו למה לא? כל אולימפיאדה יש ענפי ספורט חדשים שנכנסים לאולימפיאדה, אז כאילו, אז יש פוטנציאל. חד משמעית. כאילו גם, יצא לי גם ללמוד על האולימפיאדה ועל המשחקים האולימפיים ועל הכל, ובאמת שאלתי גם את המרצים שלי איך מכניסים ענף ספורט לאולימפיאדה, ואיך זה עובד ואיך זה קורה ומה הקריטריונים, כי זה באמת מסקרן אותי. ואני נגיד גיליתי לדוגמה שפרקור נכנס לא מזמן לאולימפיאדה, אני לא ידעתי את זה. אה וואלה! זה בדיוק זה המבט שהיה לי של הוואלה עם הגבה למעלה. עכשיו, אני חלילה לא מזלזל באף פרקוריסט, או טריקר, או לא, יש לזה המון המון שמות, רייסר, כל אחד אומר את זה אחרת, אני באמת לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל אם הם נכנסו למשחקים האולימפיים, אז אני לא רואה שבא שקליסטניקס לגמרי להיכנס. לגמרי, וזה מעודד, יופי, זה טוב, אני לא ידעתי את זה, אז זה לגמרי יכול לקרות בשנים הקרובות, ואז באמת... אני מאמין ומקווה שיפול שם למישהו איזה כאפה והסימון שצריך להכניס גם את זה. כן, כן, עם הזמן שהספורט הזה גודל גם בעולם, ואז זהו, ואז למדינה תהיה אינטרס, ואז יהיה לנו פה ספורט רשמי, ואז יהיה אתלטים תחרותיים, ואז לא יהיה גיוס לצהל לאתלטים תחרותיים, ואז הרמה פה בארץ תהיה מאוד גבוהה, ויהיה טוב לכולם. יהיה שמח. מעולה. טוב, אז יש לך כרגע בן אדם או כמה אנשים, או לא יודע, דמות שנותנת לך השראה, או לאימונים או לחיים בכללי? יש לך איזה מישהו כזה? יש את האיטלקי, אמרתי לך שאני רואה את הסרטונים שלו כמעט כל יום. גדי, אתה ממש מעריס את גדי. כן, גם כי הוא מאוד ותיק, כי אני כאילו זוכר אותו מה שאני הייתי. הוא ותיק אחוז שרמוטה. זהו, ואני אוהב לראות אנשים ותיקים שלא רק נשארים בספורט, אלא גם ממשיכים להשתפר. וזה כזה לא מובן מאליו מבחינתי, רק על זה אני מעריץ אותו, זה אחד הדברים שאני באמת מעריץ בו. וגם, אני פשוט אוהב את איך שהכל נראה אצלו, הכל נראה כל כך קל וכל כך יפה ונקי. כל כך חזק כזה. כאילו, בדיוק, הוא לא מתאמץ, לא משנה מה תביא לו, הוא לא יתאמץ. זה הווייב שאני מקבל מהבן אדם. קטלני. ויש את אנטון אבסוב, אני לא יודע אם אתה זוכר. כן, זה נראה כאילו אין לו רגליים. ממש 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 מהישנים, הוא גם מהחזקים שאני... זה, ובגדול, אני די משתדל לקחת השראה ומוטיבציה מכל אתלט שאני רואה, כאילו, בין אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, אתה יודע, באימון אחד על אחד, במציאות, כל אתלט יכול להביא לי ולתרום לי משהו, גם אם הוא פחות זמן ממני פה, ויכול להיות שהוא יודע משהו שאני לא. אוקיי. יפה, מעולה, טוב, אז הגענו לסוף של הפודקאסט, 55 דקות על השעון, אז קודם כל נגיד שכל מי שמאזין כרגע לפודקאסט ורוצה לדבר איתך או לשאול אותך שאלה, יכול להיכנס לאינסטגרם, נכון? צור שמיר, כן, צור שמיר, זה גם
זה יהיה בתיאור של התיאור, זה יהיה בתיאור של התיאור, זה יהיה בתיאור של הסרטון יוטיוב למי שמאזין בפלטפורמות אחרות, אז תיכנסו ליוטיוב, למי שביוטיוב תיכנסו לתיאור ותוכלו להגיע לאינסטגרם, לדבר איתו, לשאול את השאלות, וכל מיני כאלה. אז תודה רבה למי שהאזין והגיע עד לפה, אם הגעת עד לפה, אז כל הכבוד לך, ובוא תצפה גם בפרקים הקודמים, וגם בבאים, אם האזנת מאוחר. מקווה שתפיקו את המרב מהר שקיבלתם. שימו לב אז בעצם לעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות שאתם מאזינים בהם, כאילו אם זה ביוטיוב תרשמו ליוטיוב, אם זה בספוטיפיי אז תעקבו בספוטיפיי, עולה פרק חדש כל שבוע, ואם אתם רוצים להזין פלטפורמות אחרות אז הקישור לזה נמצא בתיאור של היוטיוב. תתנו לייק שנדע שאהבתם, תרשמו לנו בתגובות מה אתם רוצים שנעשה בפודקאסטים הבאים, את מי לארח, איך אפשר לשפר, איזה שאלות צריך להוסיף, תרגישו חופשי לתת דגשים. אז תודה רבה לך צורי שהתארחת היום. תודה רבה לך שהארחת אותי. אז אני הייתי אליה בונן, עד כאן הפרק להיום של מדברים קליסטניקס, ונתראה בפרק הבא, יאללה ביי חבר'ה.